מקורי במרכאות, ששם נחשב איפה יוחנן הקביל את ישו, מקום שנקרא קסר אל יהוד, ארמון היהודים. זה מקום שגם נחשב למקום חציית יהושע והשבטים את הירדן, ומשם הוא מתחיל את כיבוש יריחו, זה ממש מול יריחו. עכשיו, האתר הוא נבנה, נחרב, במשך, אני מדבר מאות שנים לאחור, כשבתקופה האחרונה זה בעצם היה אזור ביטחוני, כל ארץ המלדפים שהתחילה משם מחבלים טרוריסטים, די, כבר לא קיים יותר, היום פתוח, החברה להגנת הטבע לקחה שם אחריות, מי שהיה שם בארבע, חמש שנים האחרונות, אז הוא פתוח לכולן, יש שם מרכז מבקרים, יש שם קיוסק, יש שם שירות, הכל יש שם. מים לטבול, יש שם? בקושי, בקושי. אתה צריך לשכב וגם אז חלק הגוף הזה שלך בולט החוצה. על כל פנים, ההוא... אבל פולו. פולו, פולו. שמה הוא יותר אורתודוקסי, זה משהו שהתפצל עם השנים, זה לא משהו מהותי מהבחינה הזו. ועד היום שם מתקיימים טקסים שנתיים של האורתודוקסים. יש את הטקס המפורסם שלהם באמצע ינואר בערך, 16 בינואר, שהם באים, היות ויש כל כך הרבה כיתות אורתודוקסיות, הם באים במהלך של יומיים, לא מספיקים ביום אחד. הם מחלקים את הזמנים בין הכיתות השונות. בינואר, הם עושים את הטבילה שלה. כאילו הטבלה כמבוגר וכו'. ופה פשוט באיזשהו שלב, שזה היה איזה ביטחוני סגור, אז הנוצרים פנו למשרד התיירות שלנו וביקשו מקום חילופי. וזה המקום החילופי, ובוטן המון המון קבוצות. נכון, זה יותר מסודר. תגידי, בקשר על המנזרים שם, לא... בכל השטח של... לא שיצאו? לא. יש אחד פעיל. אחד, בכל האזור הזה, והוא הכי רחוק מכה, הוא על יד הכביש. חג'לה, בדיוק. חבר'ה, קודם כל, שם באים משני הצדדים, גם אתה בירדן שלישי. תסתכלו, אני לא אעצור במיוחד בשביל זה, עוד איזה 150-200 מטר, מצד שמאל נעבור ליד אתר שנקרא רוב רוי, אתר תיירותי שלשייט וקנו וכו'. הם לקחו את השם מהסירה של מרק טוויין, שהסתובב לו בארץ ושם. רוב רוי. זה ששאת על הירדן עד ים המלח. כן, מי זה? טריסטרם? לא טריסטרם. באמת אני מתכוון? לא, אני הולך לגלל שני הקטרים בזה. שהשמור אחד הכי חשוב. מוליני והשני. לא מוליני, השני. אתה תזכר בשם, תגיד לנו. בואו חבר'ה, בואו נתחיל ללכת.